אז מה יש לנשים שגברים נמשכים אליהם, לא מינית, נמשכים אליהם באמת, שרק רוצים להיות איתם, לחיות איתם, לעשות איתם ילדים, להתחתן איתם, להיות איתם בזוגיות? מה התכונות שיש לנשים כאלה, שמושכות את הגברים בצורה כל כך קיצונית? אז על זה אנחנו נדבר היום. אני שרנו, שימו לב, שרנו, לא שרון, הרבה קוראות לי שרון, שרנו. אני מנחה לזוגיות, מנטור לדייטינג, מורה למיינדפולנס, מלמד טנטרה, והיום... אנחנו נדבר על מה התכונות שיש לנשים שהגברים רוצים הכל לעשות איתם. אז מה התכונות האלה? אז אני אעבוד היום על המילה משיכה, כי אנחנו מדברים על איזה משיכה מאוד עמוקה שאנחנו רוצים שהגברים יהיו, יהיה להם אלינו. אז נדבר על המילה משיכה, על האקרונים של המילה משיכה. משיכה, בואו נתחיל במם. מם, מוטיבציה. מה זה מוטיבציה? זה שאת מהווה אתגר לגבר. אז את אומרת אתגר לגבר, אני צריכה להציב לו אתגרים? לא, ההוויה שלך היא מאתגרת, כן? את הגרסה הכי טובה של עצמך, יש לך סטנדרטים. מי שלא עומד בסטנדרטים שלך, את לא פוגשת אותו, את לא חוסמת אף אחד בוואטסאפ, את פשוט עושה מה שנכון לך, יש סטנדרטים גבוהים, ומי שרוצה להיות איתך, הוא יעמוד בסטנדרטים, כי אחרת הוא ייפלט מהמערכת. כלומר... יש אתגר בלהיות איתך כי אחרת זה לא קורה, יש לך חיים מלאים ואת לא רצה אחרי אף אחד. אז זה נקרא אה, להיות אתגר לגבר. השני הוא שיתוף. מה זה שיתוף? אנחנו רוצים לייצר קשר עמוק. קשר עמוק, איך נוצר? על ידי שיתוף. הבעיה שכולם מפחדים מאינטימיות ואנחנו מפחדים לשתף את הדברים שאנחנו קצת מתביישים וקשה לנו. אבל אם את הראשונה שמוכנה להיות מי שאת, שמוכנה לקחת מה שאנחנו קוראים מהצל שלך ולהביא לשולחן, ומוכנה לשתף אותו בדברים העמוקים שלך, שוב אנחנו אומרים, שיתוף זה לא אה, לנסות לעשות מניפולציה, לעשות שיחות בשביל לקבל את מה שאני רוצה, רוצה או לשנות. לא, לא. שיתוף זה, אני מוכן להיות מי שאני... מצידי תכו ותלך, זו אני עכשיו, זה מייצר, קודם כל גומר, גורם לאחר גם לשתף ומייצר איזה בונדינג, איזה קרבה מאוד מאוד עמוקה כי אנחנו משתפים את הסודות שלנו ואנחנו רואים שוואלה עדיין אוהבים אותנו עדיין אוהבים אותנו, עדיין רוצים אותנו בדיוק כמו שאנחנו, אני חושב שזה אחד הדברים שקורים גם במיטה אתה פתאום מראה מי אתה, ואת התשוקה שלך, ואת הפרצופים המוזרים שלך, ואת ה... <laughs> לא יודע מה, נוזלי הגוף שלך, ועדיין אוהבים אותך, וואו, איזה כיף זה. לא רק שאני הכי בשיא שלי פאק מרצה לאנשים, נכון? אוקיי. Okay. Okay. השלישי, אמרנו, משיכה, השלישי זה יוד. יוד, יצירתיות. מה זה יצירתיות? <laughs> אני לא מתארגן בשבילו משחקים יצירתיים. <laughs> את צריכה להיות יצירתית בעצמך, החיים שלך צריכים להיות יצירתיים. את מוכנה לצאת מאזור הנוחות שלך לבד, ועם הבן זוג. החיים שלך הם נעים על גבול אזור הנוחות שלך. זה נכון תמיד, ככה הם חיים. אתה חי על גבול אזור הנוחות שלך, אתה חי מלא. אם אתה כל הזמן מפחד, אתה לא חי. אז תחי על גבול אזור הנוחות שלך, תהיי יצירתית. אז יהיה אתגר, יהיה יצירתיות בקשר שלכם. וגם הוא יביא יותר משהו מעצמו, כי זה מעניין, יהיה לכם זיכרונות מעניינים, קרו דברים מוזרים. דרך אגב, כל הזיכרונות תמיד שאומרים, נסענו להודו, היה אה, נחמד, ראינו את התג'מעל, ראינו את זה, ראינו את זה, ראינו את זה. יום אחד איבדנו את הדרך בשוק של דלי, ואיזה בן אדם מוזר נתן לנו תה. נכון, זה תמיד כזה, מחוץ לאזור הנוחות שם קורה משהו. אז תהיה את כזאת, שהיא חיה מחוץ לאזור הנוחות, מסתכנת. יצירתית בחיים שלה, ובטח בחיים הזוגיים. אין גבר שלא רוצה כזה דבר ולא רוצה להידבק לכזה דבר. דבר רביעי, כבוד. עכשיו המילה כבוד, מה? צריך לתת כבוד לגבר, כבוד לגבר. קודם כל צריך לתת כבוד אחד לשני. כל אדם, לכל אדם, תן לו כבוד. במקום לבקר אותו, לזלזל, הוא ניתן כבוד. כשאנחנו ניתן כבוד, אנחנו מקבלים חזרה כבוד. תבדקו את זה, כל אדם שאתה נותן לו כבוד. הוא מחזיר לך כבוד. אז לתת כבוד זה אומר בעצם לתת את התחושה שהבן אדם הוא מספיק, שאתה מספיק כמו שאתה, שאתה בסדר כמו שאתה, שאנחנו לא נופלים למקום של ביקורת והתלונות, לא, אנחנו חיים את חיינו, לא מתלוננים. מי שלא מתאים לסטנדרטים, דיברנו על זה קודם, זה הדרך פתוחה, אבל אנחנו, הבן אדם הוא מספיק, הוא אחלה כמו שהוא, ודיברנו על זה בעבר גם. אתה אחלה גבר. אתה הייתה תחושה שהוא אחלה גבר כמו שהוא. כן, היא לא מבסודית מהכל, הזמן, אבל התחושה שלי צריכה להיות הבן אדם שאיתי הוא אחלה גבר. זה מאוד חשוב. אנחנו אומרים, כן, אני איתך, אז ברור שאני אוהב אותך. לא, אני איתך כי אתה אחלה גבר. כן, יש לי כל מיני דברים מה להגיד, אז מה? אבל בעיקרון, אתה אחלה גבר ואתה מספיק בדיוק כמו שאתה. כשאת תתני לו את זה, גם הוא ייתן לך את זה. וכשני אנשים שנותנים לזה כבוד הדדי, רספקט הדדי, זה משהו שנדיר. ורוצים לשמור אותו, ורוצים רק להיות איפה שאתה מרגיש, שמכבדים אותך. מכבדים זה לא כבוד, כבוד מעריצים. כבוד אנושי, כבוד לזמן שלך, לרצון שלך, לעצמאות שלך. כבוד, כבוד. ואחרון, התרגשות. אמרנו משיכה, כן? מ, ש, י, כ, ה. התרגשות. התרגשות זה שהפגישה התרגשות, הוא נכנס הביתה, אני עובדת על המחשב. היי, מדבר אחר כך. זה לא התרגשות שמישהו נכנס הביתה, זה לא להתרגש באמת. התרגשות, עכשיו מה נגיד מה, אני צריכה לזהף התרגשות? לא. צריכה להתרגש מהחיים. אז השאלה נשאלת תמיד חוזרת לעצמנו, איך אני מתרגשת יותר מהחיים שלי, מהדברים הקטנים? יש הרבה תשובות לזה, אחד מזה לעשות, רק לעשות דבר אחד בו זמנית, אחד שתיים, זה לצאת מאזור הנוחות. יש כל מיני פתרונות איך להתרגש יותר מהחיים שלי. רק שאני בן אדם שמתרגשת, שאני מלאה תשוקה, ודרך אגב, אני תמיד ממליץ לנשים להגיד את האמת, אני אוהבת אותך, נדלקתי לך כבר בדלת הראשון, אתה מהמם. אז בואי ניפגש הערב, אבל לא, אני, uh, עזוב, דבר איתי יום שלישי, אני צריכה רגע להיפגש עם הירח. אין שום בעיה להציב סטנדרטים. אבל להגיד שאני, שאתה מהמם, שהיה כיף, שהיה נהדר, שהיה טוב במיטה, ש... למה לא? למה לא להתרגש? למה לא להתרגש מעצמך מהחיים שלך ומהבן זוג שלה? להתרגש לא מחליש אותך, להפך. אנחנו רוצים להיות עם אדם מתרגש. אנחנו רוצים להיות עם אדם שמתרגש מאיתנו, ואדם שמתרגש מהחיים. אז, אם את אישה, שמאתגרת את הגבר כי יש לך סטנדרטים, כי את לא מפחדת לאבד. את רוצה, אבל מאתגרת. אם את משתפת את עצמך, גם את הדברים שאת לא אוהבת בעצמך, את לא מתביישת להביא את עצמך, גם הוא יביא את עצמו. אם את יצירתית בחיים שלך ובזוגיות שלך, אז כיף להיות איתך ומעניין להיות איתך. אם את נותנת כבוד למי שסביבתך, ובטח לבן זוג שלך, אז גם הוא ייתן לך כבוד, הוא ירגיש אחלה גבר לידך ורק ירצה להיות לידך. ואחרון, זאת אומרת, בן אדם שמתרגש מהחיים. ומתרגשת מהבן זוג, אז ברור שכיף לידי איתך. וגם הוא יעז להביא יותר התרגשות לקשר. אז אלה הם הדברים, אלה התכונות של נשים שגברים רודפים אחריהם. שימו לב, לא אמרתי יפה, לא אמרתי כלום. זה אין שום קשר למשהו חיצוני. זה הכל תכונות פנימיות, רק תזכרו את זה. אז אם אתם רוצות עזרה להכניס את עצמכם ולהיות יותר במקומות האלה, אז אתם מוזמנות ייצור אותי קשר, שיחה חינמית בזום. אם אתם לא מעוניות באחד על אחד ורוצות את הקורס האונליין שלי, קורס מהמם שעושה את העבודה ונשאר לכם לתמיד, אז תלחצו על הלינק. ודבר אחרון, יש פה לינק למי שרוצה אבחון אישי, מה מעכב אותך בדרך לזוגיות, כמה שאלות תעני על כמה שאלות, ואני אתן לך אבחון אישי ואחרי זה נוכל גם לדבר בטלפון. אבחון ממש מצוין שיבהיר לך רגע אחד. מה מעכב אותי? זה בעצם דברים בי שמעכבים אותי, זה לא קשור למה שהוא בחוץ. אם אני אלמד לתת תשובות לדברים האלה, פתאום יופיעו הגברים הנכונים. אז אתם מוזמנות לעשות לייק, לשתף, שיהיה לכם יום מקסים.